שלום לכולם, אני אדגים כרגע איך אני מייבאת קורס מ-2014 ל-2015. אז כמו שאתם רואים, אני נמצאת כרגע באתר של 2015 בקורס שנקרא אתיקה ומוגנות ברשת, ואני בעצם רוצה לייבא אליו את הקורס של 2014. אז מה שאני עושה, אני פשוט קודם כל מפעילה עריכה. אני רואה שהאתר כרגע נמצא במצב של עריכה. אני גוללת מטה והולכת להגדרות, ובהגדרות אני הולכת ללשונית של יבוא. עכשיו אני רואה את 10 הקורסים מהם אני יכולה לייבא, אבל זה לא הקורס שאני מחפשת. אז אני גוללת מטה את החלון ומקלידה התחלה של שם הקורס. אתיקה ומוגנות. אני מקליקה חיפוש, כעת הוא מבצע חיפוש, והנה כבר הוא מצא 4 קורסים, ואני בוחרת את הקורס של אתיקה ומוגנות סמסטר ב' 2014. מקליקה, המשך, ועכשיו אני מקבלת בעצם הגדרה של מה אני רוצה לגבות. אני רוצה לייבא בעצם את כל הפעילויות וכל המשבצות. אני מקליקה הבא. עכשיו אני רואה בעצם את כל התכנים של הקורס. אני אגלול מטה שגם אתם תראו, וליד יש וי קטן האם אני רוצה לייבא את זה או לא. אני רוצה כעת לייבא את הכל, אבל אני יודעת בוודאות שאת הסילבוס אני ארצה לשנות, לכן אני מסירה את הוי שנמצא כאן, גוללת מטה ומקליקה על הבא. עכשיו הוא מבצע פעולה של יבוא של קורס 2014 לקורס 2015. הוא מסמן לי את הפריטים שכלולים. אתם רואים X אדום בפריט שלא בחרתי. אני גוללת עד הסוף מטה, יש לי כאן הרבה מידע, יש לי הרבה פריטים בקורס הזה, ואני מבצעת יבוא. מה שנותר לעשות זה לחכות בסבלנות עד שאני אראה שהיבוא הושלם בהצלחה, ואני אראה את הקורס החדש של 2015 עם המידע של 2014. שיהיה לכם בהצלחה, אני מקווה שהסרטון היה לכם לעזר. להתראות. לימור.